פעמים קודמות בעצם זה היה בגלל הריונות. אמרתי אז, לא כל כך רציתי להפסיק לעשן, זה איתן רשם אותנו לסדנה. אני פה בגלל אשתי. בדיוק, אני בגלל בעלי, והייתי בטוחה, אני אומרת בכנות, הייתי בטוחה שאני בכל אופן לא אצליח להפסיק לעשן, אבל באמת כמו שאיתן אמר, זה היה קל, זה פשוט, זה באמת הפתיע, ואני מקווה שזה ימשיך ככה.